מה חשבתי לעצמי? עם כל השמלות והכאבים הדפוקים האלה. מפגרת אני. אתה יודע מה הורג אותי? שהייתי בטוחה שאני טובה במה שאני עושה. את טובה. לא, לא, לא די. לא הולך לי כלום. לא מצאתי את עצמי בארץ, אז גררתי את כולנו לפה. ונרשלתי. אני פשוט לא מתאימה לזה. אתה צדקת. כל הזמן. בוא נעלה הביתה. טוב. אורי יש מפרו. תכין לי סלד ושניצל. בא לי שניצל. בוא, בוא. אז מה? תוותרי על העקבים שלך? אני אחזור לשקפקפים שלי בארץ. תקשיבי רגע. מה? מה? אני הלכתי לאופרה. ביקשתי ממנה שתפטר אותך. מה? היא לא רצתה. פשוט לא קומפרנס כתודילה. ידעתי שאם אני אגיד לך לא בעצמי, את לא תשכחי לי את זה כל החיים שלך. באמת עשית את זה? למה? תעני לי. כי רציתי שכל זה ייגמר כבר. מהרגע שהגענו לפה, אני רק מקנה בך. באמת מפחד שאת לא צריכה אותי יותר. אנחנו עוד רגע חוזרים הביתה, עשית כתוב לנה. אז למה סיפרת לי את זה? כי לא נכשלת. הלוואי והיית מתרסקת פה, אבל את לא. אני לא יכול לתת לך לחזור ככה.